אז השיעור היום בלילה, קשה להגדיר אותו כשיעור למדני במיוחד, אבל אני חושב שהיופי של השיעור הזה הוא הגיוון של הנושאים, הסוגיות ולפעמים גם הסגנונות. שיעור היום חשוב, חשוב עד למאוד, אני חושב מעניין, פחות לומדס, והנושא שבה אנחנו עוסקים היום זה שלא שינו את שמם. מה החשיבות להשתמש בשמות יהודיים? ומה שאני אומר היום הוא מהספר מנחס אושר על התורה מהדורה החדשה. מכיוון שהספר עדיין לא כל כך מופץ ברבים, אני עדיין יכול להרשות לעצמי לצטט ולומר שיעורים שכתובים בספר החדש בהרחבה יתרה. אז הפסוק הראשון בחומש שמויס, ואלה שמויס בני ישראל הבו המצרים, או איס ינקויב איש ובייסוי בו, הוא כותב בלטורים, בני ישראל שמויס בני ישראל הבוים, ראש הטבעס שוויו, רמז שגם בהיותם בשבי וגם בהיותם בגולס מצרים, ואלה שמויס בני ישראל, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, בנימין, דן, נפתלי, גד ואשר, שלא שינו את שמם גם בארץ מצרים, ובזכות כך נגאלו. ובר הטור מצטט את דברי חז"ל, בזכות שלושה דברים נגאלו ישראל, שלא שינו את שמם, את לבושם ואת לשונם. אז היום אנחנו עוסקים בשאלה, האם מותר וראוי לבני ישראל להשתמש בשמות נוכריים? והשאלה מאוד נוגעת למעשה, משום שכל כך הרבה אנשים, גם אלה שגרים בישראל, אבל בעיקר אלה שגרים בחוץ לארץ, ואני מכיר כל כך הרבה אנשים נפלאים, אתמול היה אצלי מישהו לבקש הסכמה לספר, ספר נפלא, מה שמך? אומר לי, מייקל. והוא היה באיזשהו קהילה חסידית באמריקה, הוא ממש השם שלו מייקל, והחסידים חשבו שזה מעין ינקל. הם חשבו שזה כזה שם יהודי מובהק, וכולם מייקל, ינקל, כולם התבלבלו בדיוק איך קוראים לו. ואני מכיר אנשים נפלאים, שיש להם שמות רבים של ג'ורג' ומייקל ובריאן, והמון שמות נוכריים. האם זה אסור, האם זה מותר, האם זה ראוי? אז מי שמחמיר בזה ביויסר זה תשובס מרמשיק, תלמידו הגדול של אחסם סויפר עם רמשיק, יורדה סמן קוף סמכתת, ואומר שזה איסור דיו רייסה, כך כותב מרמשיק, בחוק הזה הם לא תלכו, ואבדיל אסכם מנגויים, אסור להשתמש בשמות נוכריים, והוא מצטט מדיבר הטויסס בגיטן למדר דומת בייס, טויסס מי בשם רבינותם, סיפור על פלוני שהמיר את דעתו, איזה שם כותבים בגט, שם הקודם שלו היהודי או שם החדש הנוכרי, ורבינו תם אומר שחלילה להזכיר שם אקום בגט, ולכן יש לכתוב רק את השם היהודי שלו, אף על פי שהוא כבר לא משתמש באותו שם. וגם רב שלמה קלוגר בספר שלו חידושי אנשי שם, רב שלמה קלוגר יש המון ספרים, אינני יודע ואף פעם לא עשיתי בדיקה מדעית, אבל קרוב לוודאי שרב שלמה קלוגר כתב יותר דברי תורה מאשר כל אחד אחר מהאחרונים, ואולי אפילו מן הראשונים. הוא כתב המון ספרים והמון תשובות, ויוסף ממש שהדפיסו, יש עדיין בכתב יד בשנים האחרונות, מכון חוכמה שלמה מוציא לאור את הספר שלו על התורה, על הפרשיות. בשם חוכמס התוירו, זה השם של הספר שלו, ובינתיים אני חושב שהדפיסו בערך 40 כרכים על כל פרשה, ספר שלם של כמה מאות עמודים, על ברישס, נויח, לך לכו ואירו, מים שאין להם סוף, ובסגנונות רבים. יש לספר חידוש אנשי שם על שמס אנושים ואנושים, לגבי גט, ובאות קוף ממבייז, גם הוא כותב שאין לכתוב בגט שם נוכרי, וגם הוא מצטט את דברי הטויסס, בשם רבנו תם. אז המר"ם שכותב איסור דיורייס להשתמש בשמות נוכריים, תלמידו הגדול של המר"ם שהיה תשובס מהרש"ג, רב שמעון גרינפלד, ספר חשוב ביותר של תשובס, הוא היה הרב של סמיהי, קהילה בהונגריה, חלק מאז קוף צדיק ד', גם הוא הולך בעקבותיו,
צופנס פניה, חרוד את שובר, סמן עין ה' בתשובות שלו, גם הוא מחמיר, ריש עין ה' בתשובות שלו, גם הוא מחמיר, אבל הוא כותב כולה מסוימת, והוא כותב שם נוכרי שהוא תרגום או תעתיק של שם יהודי מותר, לשיטתו מייקל, לגיטימי, כי זה מיכאל, ג'קי, לגיטימי, כי זה ינקי. ינקי זה שם עברי, אולי. וכאשר מדובר בשמות נוכריים שהם רק תרגום של שם עברי, אז זה בסדר. אבל אם השם הוא שם נוכרי שאין כמו פיטר, אני לא מודע לשם עברי שהתרגום שלו הוא פיטר או שמות אחרים, אז לשיטתם מדובר באיסור גמור. ובשאלה הזו דנו גם מרשם חלק ו' סימן י' לעומתם, איגרס מוישה. רב מוישה, אור החיים חלק ד' סימן סמך ו', כותב שאין בזה איסור כלל וכלל. ורב מוישה מאוד מקל, והוא כותב חידוש גדול שאינני מסכים לו, אבל בין השאר הוא כותב שהקפדה שלו שינו שמם לשונם ולבושם היה לפני מתן תורה. לפני מתן תורה מה שהבדיל בינינו ובין האומות היו הדברים החיצוניים, כי עדיין לא ניתנה תורה. ולכן החיץ, המחיצה בינינו ובין שאר העמים היה בשמות, בלבוש, בשפה שבו דיברנו. אבל יחד מתן תורה, מה שמבדיל בינינו ובינם זה תרי"ג מצוות תורה. שבע לעומת תרי"ג, אורחותינו שונות מכל עם, בהיותנו מקיימים תרי"ג מצוות תורה, ולכן יש פחות חשיבות ופחות קפידה, ואין ללמוד ממה שאמרו חז"ל, שבגורס מצרים לא שינו שמם, לבושם ולשונם. ולמשה מצטט ממקורות רבים שבימי הראשונים השתמשו בשמות נוכריים, אולי אחת הדוגמאות הבולטות ביותר זה תוסס במסכת גיטין דף חס שמביאים רבנו פטר, ומי שמכיר קצת היסטוריה יודע שפטר זה לא שם יהודי מאוד, הוא היה אחד התלמידים של אויסא יואיש, ואף על פי כן אחד מבעלי התוסס היה רבנו פטר. ואני לא זוכר בדיוק את כל השמות של של איגרס מוישה מביא, אבל הרמה, רמר אבולעפיה, שהיה אחד מגדול הראשונים, האביו היה תודרוס, תודרוס הוא לא שם יהודי, המגד משנה היה וידל, השם שלו היה וידל וזה שם סברדי מובהק, השם של השאר המלך, מגדולי הפרשנים של הרמב״ם היה נוניס ברימונטי, ברימונטי זה שם משפחה, אבל נוניס הוא גם לא שם עברי. הרי שרבים מרבסינו הראשונים ובעלי התוסס השתמשו בשמות נוכרים, ולכן רב מוישה אומר שאין בזה איסור כלל ועיקר. למיתו של דבר, זה לא מתחיל במי רבסינו ראשונים, אבל ברור שגם אמוראים רבים, שמותיהם לא היו שמות יהודיים, הבולט ביותר זה המורי שמצוי גם בבבל, גם בירושלמי, אלכסנדר. ואלכסנדר הוא שם יווני כידוע. אבל הדבר המפתיע ביותר זה שלוש פעמים בש"ס ירושלמי, ברוכס פרק ג', תרומס פרק ה', סוכם פרק ה', תרומס פרק חס, אנחנו מוצאים את השם טיטוס. וזה כבר מפליא עד למאוד, משום שלא רק שמדובר בשם נוכרי, אלא ביום הדף למד חס, אומרים חז"ל, שם רשום ירקב, לא מזגינן בשמי, שאין להשתמש בשם של רשע, ואף על פי כן, יהודים השתמשו בשם טיטוס. רבי יוסף אנגל, אחד הספרים הנפלאים של רבי יוסף אנגל, זה גיליוני השס. גיליוני השס הוא מעין חיקוי לגיליון השס של רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר כתב הערות קצרות שנתפסו בש"ס ולונה בשם גיליון הש"ס, ורבי יוסף אנגל גם מדובר בהערות מאוד קצרות, אבל ההערות הקצרות של רבי יוסף אנגל הן די ארוכות משום בקיאותו המדהימה והעצומה. ורבי יוסף אנגל בגיליון הש"ס על הירושלמי
במסכת ברוכס כותב לגמרי לא סביר איך נתנו שם טיטוס, ולכן הוא אומר שבכל המקומות האלה צריך להגיע אנטיגנוס במקום טיטוס. אבל משם שהוא מופיע שלוש פעמים בירושלמי, אז לא סביר שבשלושת הפעמים נפלה טעות, וטיטוס גם לא כל כך דומה לאנטיגנוס. אז בירושלמי לא דרשינן חוסר ויתר. אני חושב שבשתיים מתוך שלושת המקורות כתוב טיטס ולא טיטוס, אולי בליבב, אולי זה שם אחר, אולי זה אותו שם. אבל מה שנראה לי עיקר, שאף על פי ששם במקורו היה שם גוי, אבל יש מצב ששמות מתאזרחים בקרב בית ישראל, ואז זה חדל להיות שם נוכרי. לא מדובר באיזשהו עניין של קבולה, של אויסיאס, של גמטריאס, וכאשר שם מתאזרח בקרב בית ישראל, זה הופך להיות שם יהודי. אני משער, לא שאני יודע, שיש יותר, מן הסתם, אלכסנדר שם הרבה יותר מקובל היום בין היהודים מאשר בין היוונים. אני לא יודע, לא מכיר הרבה יוונים, אבל אני מנחש שמן הסתם יש מבחינה אחוזית יותר יהודים בשם אלכסנדר מאשר יוונים. או סנדר, אתם מכירים את השם סנדר? זה גרסה אשכנזית לשם אלכסנדר. הסדר הדוירס כותב סיפור מדהים, באמת סיפור היסטורי מדהים, בסדר הדוירס נחשב ספר מוסמך. והוא כותב שבמפגש הגורלי שהגמור מתארת במסכת יומא, המפגש בין שמן הצדק לאלכסנדר, כאשר אלכסנדר בא לחבוש את ירושלים מלווה במשלחת של הקוטים, ושמן הצדק לובש את בגדי הכהונה ויוצא לקראתו, והגמור שואלת, איך אפשר ללבוש את ביג תיקון מחוץ לבית המקדש, וגם הוא אומרת, איס לאסס לשם אפרס ולסכו. לא זוכר מתי, לפני שנה, לפני כמה חודשים, אמרתי שיעור על איס לאסס לשם אפרס ולסכו, על המושג של אבידה לשמו, ופרפלנו בריחות בדברי הגמור שם, ואלכסנדר יורד מן המרכבה שלו, ומשתחווה לקראת שמעון הצדק, והקוטים, אויבי ישראל, שאלו אותו, למה אתה נותן כבוד לזקן הזה? הוא אומר, מתי שאני מנצח בקרב, בקרבות שלי, הדמות הזה הולכת לפניי, ובזכותו אני מנצח. עד כאן הסיפור כפי שמסופר בגמור. וסדר הדוירס מביא שאלכסנדר דרש שיעמידו בבית המקדש באזור הפסל שלו, משום שהיוונים מאוד הריצו פסלים, ובכל מקום העמידו פסלים של הגיבורים שלהם, ואלכסנדר דרש פסל שלו בבית המקדש, ושמעון הצדק סירב, ואמר שבהלכה שלנו מדובר באיסור גמור, והציע תחת זאת שכל הילדים שיוולדו בבית ישראל בשנה הקרובה, יש שם אלכסנדר. וזו הייתה הצעה של שמעון הצדק לכבודו של אלכסנדר, במקום להעמיד פסל שלו בבית המקדש, שכל ילד יהודי שיוולד ב-12 חודשים הקרובים יקרא אלכסנדר על שם הגיבור אלכסנדר מוקדון. אז לא פלא, רבבות ילדים נולדו, ובדור הבא ספרדים נתנו שוב השם אלכסנדר, אשכנזים המתינו לעוד דור, אבל הם רבבות ילדים בבת אחת, בשנה אחת, נקראו אלכסנדר, אז זה כבר לא שם יווני, אז מכאן ואילך זה כבר שם יהודי מובהק. אבל אז נשאלת השאלה, הדור הראשון, איך שמעון הצדק מציע הצעה כזו, אם יש איסור על שם גוי? אלכסנדר מן הסתם היה גם רשע, ולא רק גוי. אמנם הוא לא נלחם בנו, אבל הוא היה כובש גדול, הוא שפך דמים רבים, מן הסתם רבבות רבים. חללים נפלו בחרב משום תאוות הכיבוש, מתום אז, ואסור לתת שם על שם אדם רשע. אז איך שמעון הצדק, אולי גם זה היה בכלל איס לאסס לשם אפרס ולסכו. כשם ששמעון הצדק שקל בדעת קודשו ללבוש את בגדי הכהונה כדי לרצות אותו, ושמעון הצדק
לא רצה להעמיד פסל בבית המקדש, וזה עבירה הרבה יותר חמורה, הוא עדיף, איס לאס, איס לשם, מפרס הרוסכו, לתת את השם אלכסנדר. אבל ביסודו של דבר, אני הזדהיתי, קשה לשפוט משמות מימי קדם, משום שאחרי ששם מתקבל בבית ישראל, אז הוא כבר חדל להיות שם נוכרי, בדיוק כמו הלבוש. כאשר אנחנו מצווים שלא ללבוש בגדי נוכרים, אבל מורי ורבי, הרבי מקלויסנבורג, היה אומר לגבי הלבוש הירושלמי, שכאשר מנדל וטפסקר עלה מרוסיה לארץ ישראל, תלמידו של הבעל שם טוב, הוא לא הביא איתו חיית. מנסם הוא עלה עם משפחתו ועם תלמידיו, הוא לא הביא חיית, ולכן הלבוש הירושלמי לא בהכרח הורתו ולידתו בקדושה, מן הסתם לבשו את מה שהחייטים ידעו לעשות, והמון בדקים, בגדים שאנחנו לובשים, מן הסתם במקורם, לא הייתה מן הסתם בימי דור המדבר אופנה יהודית, או אני לא חושב שהיה איזה פורום רבני כמו ועד ארבע ארצות שהחליט איך כובע יהודי אמור להיראות, או מישהו הביא ללאחרונה ספר שפלוני אלמוני חיבר, ספר השטריימל. ספר משונה. הוא מתאר את כל המנהגים של השטריימל. אני לובש שטריימל, אף אחד, אף פעם לא ידעתי כמה זנבות יש שם. והוא כותב שיש 26 נבות כנגד שם הוויה וכל מיני רעיונות. הוא ביקש אסכומה ממני על הספר הזה. לא נתתי לו אסכומה. הצאתי את השטריימל שלי, ספרתי את הזנבות וראיתי שזה לא כמר ולא כמר. אז מה שאני מתכוון לומר, כשם שבגד, תלוי לפי המקום, לפי הזמן, יכול להיות בגד שפעם היה בגד של נוכרים, אבל אנחנו החזקנו בבגדים ואנחנו לא מתפעלים כאשר האופנה משתנה. אנחנו שומרים על המסורת שלנו, מה שלבשו אבותינו, אותו דבר בשמות. יכול להיות ששמות, רבי יוסי בן חלפתא, אני לא יודע מה המקור של חלפתא, אבל כתוב בגמורה, שהיה לו בן, זה גמור בנדורים, בנדורים דף פי א', לרבי יוסי בן חלפתא היה בן בשם ורדימוס, וזה ודאי שם יווני, ורדימוס, לא יודע מה זה חלפתא, אבל ניתן להניח שהשמות האלה התאזרחו בקרב בני ישראל, ולכן כבר אין שאלה של בחוק יסיים לא תלכו, וכבר אין כבר שאלה של שמס נוכרים. אז מה שכותב המרמשיק, וכך גם רב שלוימה קלוגר, להוכיח מגיטן למדלת לכל איזה טעות גמורה, משום שבגיטן למדלת מדובר ביהודי שהמיר את דתו, ובמסגרת המרת הדת וקבלת דת אלוהים אחרים, קבלת דת נוצרית, נתנו לו שם חדש, זה חילול השם, זה שם של אביד הזורה, זה לא שם של גויים. והלשון של הטויסס, רבינו תם אמר, חלילה לכתוב בגט שם של אביד הזורה. אביד הזורה זה אביד הזורה, אויב דקחובם הם אויב דקחובם, וזה לא שם נוכרי באלמה, וזה הקפדה של רבינו תם, וכך מפורש בתז, בהלכות גיטין, בשם עשרים לא שם, קוף חוף טס, סעיף ה', כך כותב את אז לפרש את דברי הטויסס. הלא זה גמרא מפורשת בגיטן יהוד א' עומד בייז. גיטן הבו ממדין הסיים, ושם מסעדם הם כשמויס אויב דקי חובים, הגט כושו. והגמור מסבירה למה הגט כושו? רויב יסול שבחוץ לארץ שמויסיהם כשמס נוחרים. וזה גמרא מפורשת בגיטן יהוד א' עומד בייז. ושני דברים למדנו מאותה גמרא. רוב יסול שבחוץ לארץ שמויסיהם כשמס נוכרים. קשה להניח שרוב יסול שבחוץ לארץ בימי המירום לא היו יהודים כשרים. כנראה שלא הקפידו על כך ושמסיהם כשמס נוכרים. והדבר השני שלמדנו, שעדם חתמו בגט בשמס נוכרים. והגמרא אומרת שהגט הוא גט כושר. ולכן מילתא דפשיטא שכל קפידה של רבנו תם,
שהוא מובא בגין דף רמד דלת, זה משום שמדובר בשם של אבוי דזור, בשם שיהודי אמץ, כאשר הוא פרק עול ויצא מכלל ישראל, וקיבל על עצמו אל אחר, ונתנו לו שם נוצרי, וזה הקפדה. כותב ישועס ינקב, קוף חוף תעשיב קוטן יהוד. יהודי שהיה לו שם גוי, ומסגרת המרת הדת נתנו לו שם יהודי בעצם, כי יש נוצרים שמשתמשים בשמות יהודיים, בל נשכח שהנוצרים הראשונים היו יהודים בעצם, אויסו איש היה יהודי מלידה, ולכן יש שמות שמשותפים לנו ולהם, הישועס ינקב אומר, יהודי שהיה לו שם נוכרי מובהק, וכשהוא אמיר את דתו, נתנו לו שם יהודי, אסור לכתוב את השם היהודי בגט, וכותבים את השם הקודם שהוא שם נוכרי. אז הישועס ינקב אומר דבר קיצוני לצד הפוך, נתנו לו שם חלילה מיכאל, או שם יהודי אחר, שגם הנוצרים משתמשים בו, אומר ישועס ינקב, אסור לכתוב את השם החדש שלו בגט, אף על פי שזה שם יהודי מובהק, כי הוא אימץ את השם הזה במסגרת המנת דת, ולכן זה שם אבוי דזכחוב, זה שם אבוי דזורה. ולכן, לא כדברי מרמשיק, ורב שלמה קלוגר, ודאי שאין שום ראיה מדברי רבנותם שמובאים בתוסס שם גיטן דף למד דלת. מרמשיק סותר את דבריו, כי בתשובת אבן איזה קוף יוד בייז, מרמשיק בעצמו מפרש כך את דברי התוסס של רבנותם, שהאיסור הוא לכתוב גט שאדם אימץ כאשר הוא התנצר, כאשר הוא קיבל על עצמו אל אחר. ומשום שיש כאן מעין סתירה, ברור בעיניי שהכל לפי המוקוים והזמן. אמרם שקיה מגדולי תלמידיו של אחסם סויפו, ובימיו רעשה הארץ ונרעדו אמות הסיפים במלחמה הגדולה, במחלוקת הגדולה בין המשכילים והרפורמיסטים בהונגריה, ותלמידי אחסם סויפו שעמדו בשער. ולכן כשהוא כותב בחומרה יתרה, לא להשתמש בשמות נוכרים, זה היה למגדר מילתא. זה היה כאשר המונים אימצו שמות נוכרים במסגרת רצונם להתבולל ולהתרחק ממדס ישראל, להתרחק ממסוירס אבויסיהם, ולכן עמדו בשער. יש תשובה אחרת של הממשיק שהוא כותב שאסור להשתמש בתאריכים נוצרים, בתאריכים לועזיים, ובחודשים לועזיים, וגם זה איסור דאורייתא. אני חושב שבתחום הזה יש פסקי דין שנכתבו בצורך השעה וברוח הזמן, ולא בהכרח שהם מאיקרא דדינא. המרמשיק אפילו יותר מהכסב סויפו. יש המון תשובות במרמשיק שנוגעים לסערות התקופה. בעניין כלי נגינה בבית הכנסת, ואיפה מעמידים את הבימה, וכל הסוגיות האלה נידונו בהרחבה בתשובת מרמשיק, ולכן אני חושב שגם החומרה היתרה שכותב מרמשיק שלא להשתמש בשמות נוכרים, כך צריך להבין את הדברים. שאלת תשובת בסומם ראש, סימן קוף צדק, ובסומם ראש, כל פעם שאני מזכיר אותו, אני מזכיר את זה בהסתייגות מרובה, והרבה יותר מהסתייגות. אני נכד של מרדכי בנט. ומרדכי בנט, בסימן ה', בשער שובס פרושס מרדכי, יצא בחריפות יתרה נגד הספר הזה. הספר הזה נתפס על ידי רב שול מאמסטרדם, שהיה משכיל, והוא כותב בהקדמה לספר שזה כתב יד שהוא מצא באיזשהו ארכיון של מרם דליון, וזה בעיקר קובץ תשובות של הראש ושל עוד כמה ראשונים. ורמוד חמנט אמר שהספר הזה כל כולו זיוף, לא היה ולא נברא, הוא איננה אלא משל גרוע, ולא זו בלבד, כותב רמוד חמנט שיש דברים חמורים
בספר הזה שנוטים למינוס, והוא כותב בחריפות יתרה. גם אחסם סויפום שלל את הספר הזה, ולמודכי בנט כותב, אסור להחזיק את הספר הזה בבית, משום אל תשכן בהולכו אב לו. אני מחזיק את הספר הזה בבית, משום שהיום הספר הזה הוא רק קוריוז. לא, אף אחד לא מייחס לזה שום חשיבות. יש לי גם את הירושלמי המזויף בבית, כי גם זה קוריוז, סתם פריט היסטורי. אז בסומם ראש וסמקוף צדק רוצה להוכיח שמותר להשתמש בשמות נוכריים מאחד מגדול המרועים, רבי שמואל. איך קראו לו את השם ישמואל? הרי שמותר לשמש בשמות נוכריים, והראיה הזו מופרכת מיסודה. כי גם אם מותר להשתמש בשמות נוכריים, אבל אסור להשתמש בשם של רשע, כפי שכבר הזכרנו מקודם. ובובה בסה, למדנו, בובה בסה תעזי למדל, שישמוע בסוף ימיו חזר בתשובה. אבל עדיין השם הוא שם נוכרי, מי אומר? זה שם שניתן לו על ידי הקודש ברוך הוא. וקרוס ישמוע ישמוע. והטויסס ישונים, במקום, במקום ביום הדפלה מתחס, כאשר הגמור אומר את שם לשום ירכב, ולא מסגינה בשמי, שואלים הטויסס שם במקום, מה עם ישמוע? וכנראה שטויסס לא גרסו, או מה שכתוב בבאסה שחזר בתשובה, והטויסס כותבים, איך שם יכול להיות קדוש יותר משם שניתן על ידי הקודש ברוך? הקודש ברוך אמר לו אברום אבינו, שיקרא את שמו ישמואל. ולכן ודאי שאי אפשר ללמוד שום דבר מהשם ישמואל, בשאלה הגדולה הזו של השימוש בשמות נוכריים. שתי המקורות החשובים ביותר והקדומים ביותר בשאלה הזו הם תשובס מהרשדם, סמל קוף צדיק טס, ותשובס מהרית צהלון החדשות, חלק בי סמל קוף למד חד. ושתי התשובות האלה נכתבו לגולי ספרד ופורטגל. אז היה בתקופה של האינקוויזיציה, ובגזירת האינקוויזיציה היו שלוש כלל ישראל בספרד ואחר כך בפורטוגל נחלקה לשלוש קבוצות. רבים נטלו את מקל הנדודים לידם ועזבו את הארצות, השאירו כל העושר שלכם וכל שהיה להם, שאירו מאחור ויצאו לנדוד. רבים המירו את דתם לדאבון לב, ורבים המירו את דתם לפנים והמשיכו לשמור על מסורת סביסיהם בהיחווה, במסתרים, וקראו להם המרנוס. מרנו בספרדית זה חזיר, וכך קראו להם הספרדים. אז תשובס מרשדם ומהרית צהלון כתבו תשובו לגולי ספרד שגלו מארצם ולארצות אחרים, ועדיין החזיקו קשר עם החברים שלהם ועם האנשים שעשו איתם מסחר, שהכירו אותם בשמות הנוכריים שהם אימצו כאשר גרו בספרד ובפורטוגל. והם שאלו האם מותר להם להשתמש בשמות האלה בקשר שלהם עם מכריהם הגויים בספרד ובפורטוגל. וגם המרשדם וגם הריץ אלון עונים שאין בזה שום איסור ושום בעיה, ולאו דווקא בקשרי המסחר, אלא הם יכולים להחזיק בשמות האלה. ואלה שתי התשובות הקדומות והחשובות ביותר. ואני חושב שמכאן למדנו שהכל תלוי למה אימצתם את השמות האלה. אז בימי המרמשיק, כאשר המוני בית ישראל ניסו להתרחק מקור מחצבתם ולהתבולל ולאמץ את מנהגי הגויים, אז החמירו עד למאוד. אבל אותם צדיקים שבסופו של דבר ברחו והשאירו את הכל לאחור במסירות נפש, ולא הייתה להם שום מגמה
לברוח ממסר לסבו יסיים, לא החמירו עליהם כלל, וגם המרשדם וגם הריצה אלון כתבו שאין שום איסור ושום חשש לשתמות בשמות הנוכרים שהם אימצו. אז לפי רוח הדברים, כמדומני, שהכל תלוי בשורש ובמגמה ובנסיבות. וכאשר יהודי רוצה לטשטש את זהותו ולהתקרב לתרבות זרה ולטאבס אנושם חטואים, זה הולך נגד מה שאמרו חז"ל, שמה ששמר על אבותינו בגורס מצרים, שלא ישינו שמם, לבושם ולשונם. אבל כאשר היהודים האלה הם יהודים יראים ושלמים וקובעים איתם לתוארה, כמו רבים שאני מכיר בארץ ובחוץ לארץ, ובדרך כלל השמות הנוכריים הם במסגרת הקשרים שלהם הם הגויים, לפעמים לגוי אפילו קשה לבטא את השם היהודי מבחינת ההברות. גוי לא יסתדר עם השם יחזקאל או השם חיים, כי אין להם חטא ואותיות גרוניות, סתם כדוגמה באלמה. והיהודים האלה אין להם שום מגמה, והם יושבים בבית המדרש, חלקם תלמידי חכמים, וכפי שהזכרתי מקודם, מחברי ספרים, אין בזה איסור כלל. חשבתי אפילו, אולי אפילו, הקפדה היה שלא ישנו את שמם לשונם ולבושם. והאיסור הוא לשנות את הכל. כאשר אדם משנה את לבושו ואת לשונו ואת שמו, ולא נשאר שום סימן היכר בינו ובין חבריו הגויים, זה האיסור. מזה צריך להתרחק. אבל יהודי שהולך במקום עבודתו עם כיפה שחורה גדולה ועם ציצס בחוץ, וחלקם אפילו עם תחילס בציציותיהם, אז וכי יש לך הבדל גדול יותר בין יהודי ובין נוכרי. ציציותיו מעידים עליו ושומרים עליו, והכיפה שעל ראשו והפייס, ולכן בנסיבות כאלה אין שום איסור להשתמש גם בשמות נוכריים. פלא היה בעיניי עד שעמדתי על עומק הדבורים ועל סודם, על שניים מגדולי ישראל, שחתמו את שמם, לא את השם היהודי שלהם, אלא שם גוי, שם נוכרי, וזה בכל זאת היה פלא בעיניי, משום שאף על פי שנניח, כמו מסקנת דברינו, שמותר ליהודי להשתמש בשמות נוכריים, אבל למה רבתי אבייל, שהיה בן של הקורבן הסנול, והיה אחד מגדולי הזמן, וחיבר שרלס שובס וחתם את שמו, שרלס שובס רבתי אבייל. ולמה, למה הוא השתמש בשם ספרדי ולא בשמו היהודי שהיה ידידיה? ומעבר לים, בעל זבחי צדק שהיה רבו הגדול של הבן איש חי, והוא כתב ספר חשוב על שוכנוך בשם זבחי צדק, שהבן איש חי מצטט תמיר ורבים אחרים מצטטים, והשם שלו היה רבי עבדאללה סומך. ולמה הוא השתמש בשם עבדאללה? כאשר השם שלו היה עובדיה. ועד שהבנתי שהם חששו להשתמש בשמות ידידיה ועובדיה, מחשש מוציא שם שמיים לבתו לו. אז יש סוגיה במסכת פסוחים, האם הללויו זה מילה אחת או שתי תיבות. ומסקנה זה כמו שהללויו זה מילה אחת ולא שתי מילים, אבל יכול להיות שאותם גדולי ישראל נמנעו במכוון להשתמש בשמות עובדיה וידידיה, מחשש שמה זה שם שמיים, ולא רצו להשתמש ולהוציא שם שמיים, ולכן העדיפו להשתמש בתרגום הנוכרי שהוא עבדאללה ותייפיל. תיה בספרדית זה תאו, תאו זה תיאולוגיה, זה שם שמיים, ופיל זה אהבה, והוא חותם את עצמו תיאופיל במקום ידידיה, ונראה לי ששני הגדולים האלה במכוון לא רצו להשתמש בשמות העבריים שלהם מחשש, אולי יש בזה חשש של מויצי שם שמיים על הבטולה, ולכן הם אימצו את התרגום הלועזי של שמותיהם.
אז אחרי כל עריכות דברינו בעניין השימוש בשמות נוכריים, אני בכל זאת רוצה להזכיר דבריהם של כמה מגדולי הדורות, שבכל זאת ראוי להשתמש בשמות יהודיים, בשמות עבריים, ולמעט כמה שאפשר להשתמש בשמות נוכריים. כותב אחסם סויפו, תוירס מוישה בפרשס קורח, מביא רש"י, ויקח קורח, לוקח מקח רו לעצמוי. ואחסם סויפו יש לו פירוש מקורי, לוקח מקח רו לעצמו, עצם השם שלו. כי קורח היה אחד מאלופי עשיו. ולכן קורח, שבתחילתו היה חכם גדול ואחד מראשי הסנהדריות, והיה משבט לוי, אבל מכיוון שהוא נקרא קורח, וקורח היה אחד מאלופי עשיו, ממילא שם נוכרי משפיע לרעה על נפש האדם ועל נשמתו, כך מפרש אחסם סויפו בפירושו על התורה. בני אססחה, גם זה חידוש גדול במאמרים של חודש ניסן, כותב הבני אססחר ששפרה ופועה לפי רש"י היו מרים ויוכבד, ושפרה ופועה היו שמות מצריים, ופרוי במכוון גזר עליהם שמות מצריים בתקווה כי הוא ידע כל עוד הם קוראות לעצמם מרים ויוכבד אין סיכוי שהם ישלחו יד בתינוקות העבריים. וכנראה שהיועץ של פארוי לענייני חרדים, כל פוליטיקה יש לו איזשהו יועץ לענייני חרדים, גם פארוי היה לו יועץ לענייני חרדים, והוא יעץ לו כל עוד הם קוראות לעצמם מרים ויוכבד, אין שום סיכוי שהם יעשו דבר כל כך נורא. ולכן הוא נתן להם שמות מצריים, שפרה ופועה, אף על פי שחז"ל מפרשים את השמות האלה לשבח, אבל אומר בני סוסר, במקורם השמות האלה היו שמות מצריים, וזו הייתה כוונתו של פארוי. וגם בני סוסר כותב שהשם משפיע לטב ולמוטב, לטוב ולרעה על נפש האדם, ולכן עדיף להשתמש אך ורק בשמות יהודיים, בשמות עבריים, ולא בשמות נוכריים. יש דרישה בהלכס אביילס, וזה חידוש גדול בסימן שין סמך. בכלל, הדרישה הזה מדגיש את החשיבות של שם, של קריאס שם. והדרישה כותב, כשם שבהלוכה מירה בא לפני חוסן, לגב העלייה לתוירו, חוסן או ברבריס, למי יש זכות לעלייה לתוירו כשאי אפשר לעלות את שניהם, כותב הדרישה שקריאס שם של בת זה כמו מילה של בן. ומי שקורא שם לבת, זכותו לעלות לתורה בדיוק כמו מי שמכניס את בנו לבריסה של אברהם אבינו, והדברים חידוש עצום. כי אב שמכניס את בנו לבריסה של אברהם אבינו, זה מצווה חביבה שיהוד גרמל בריסס נכנסו עליה, זה בריסה של אברהם אבינו. והפרישה כותב אותו דבר בקרי השם של בס, והדברים מחודשים כשעצמם. היום בבוקר נכנסה אליי אישה צעירה שהיא נתנה לילדה שלה לפני חודשיים שם רות, ועכשיו היא לא אוהבת את השם. היא יכולה להחליף את השם. שאלות קשות ביותר מגיעים אליי. אמרתי לה שלא כדאי. אמרתי לה שזה שם נפלא, שם יפה מאין כמותה. ויש סברים אומרים שכאשר אב ואם נותנים שם בשעה קריאס השם בשעת הברית, זה איזשהו ניצוץ של רוח הקודש. בחרתם לשם רות, לא להחליף את השם. תקראי לה רותי, מה שאת רוצה, אבל לא להחליף את השם. אז יש עניין גדול בקריאת השם, עד כדי כך שהדרישה אומר שזה כמו מילה לגבי הסחוס לקבל עלייה בבית הכנסת. אז כפי שאמרתי בתחילת השיעור, זו סוגיה מעניינת עד למוד, מרתקת עד למוד, וציטטנו מדבריהם של גדולי הדורות, לא הסוגיה הכי למדנית שיש בשולחן אורך, אבל כל חלקי תורה חביבים ביסוד.
אז עסקנו יום בסוגיה של אלה שמויש בני ישראל ודבר חזל שלו שינו עד שמה, וציטטתי את מוישה שאומר שאולי החשיבות של שלו שינו היה לפני מתן תורה, אבל אין נרא כבוסי. אני חושב גם אחרי שיש לנו תרי"ג מצוות עדיין יש חשיבות בדברים חיצוניים ששומרים על אדם ועל סביבתו, כי כמה וכמה גזרס תקנו חכומים וגזרו חכומים להרחיק אותנו מבנויסיהם, ובעיקר שלא להתערבב עם הגויים יותר מדי. עשו סתם יינום, עשו בישול נוכרי משים בנויסיהם, ועוד תקנות רבות. חזר עשו להשתתף בחגיגותיהם ובחתונות שלהם, רק כדי ליצור חייץ ומחיצות בין ישראל לעמים. ולכן אני חושב שכשאמרו חז"ל שלא ישינו שמם, לבושם ולשונם, לנצח אמרו, ולא רק לפני מתן תורה. ואף על פי כן, כפי שהסברתי, הכל תלוי במגמה ובנסיבות וברצון של אנשים כאשר הם משתמשים בשמות נוכניים. אז השבוע אנחנו מתחילים את חומש המויס. חומש המויס הרמב"ן קורא ספר הגולוס והגאולו. ובעוד בחומש בראשיס עסקנו בספרון של אובויס, וחומש בראשיס מסתיים בעלותם בשרה השמיימה של ינקו אבינו ושל יוסף הצדיק. חומש המויס מתחיל עם מוישה רבנו, שלא יקום נובי כמויסוי, והשליחות שהקודש ברוך הוא מטיל אל על מוישה רבנו לגאול את בני ישראל ממצרים. ויאמר מוישה אלו אלוקים, הנה אני חיבור בני ישראל ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני אליכם, ויאמרו, מה שמוי, מה אומר עליהם? מה אני יכול לומר להם? מה שמו של הקדוש ברוך הוא? ויאמר אלוקים על מוישה, איה אשר איה, ויאמר כה אמר בני ישראל, איה שלחני אליכם. ובכל התנ״ך כולו, אותו לנביא המקסוב, אנחנו לא מוצאים את השם הזה אפילו לא עוד פעם אחת, אלא כאן בלבד. ובדברי הראשונים יש כמה פירושים. מה זה השם הזה שלא מציל בשום מקום אחר? רש"י כותב לפרש את הכפילות, אי אמון בגול הזו כשם שאי אמון בגוליות אחרות. ומוישה רבינו אומר, למה לשבור את רוחם ולומר להם, לא רק גול הזו, אתם צפויים עוד גלויות אחרות? והקדוש ברוך הוא אומר למוישה, צדקת. אל תאמר איה אשר איה, אלא איה שלוחני אליכם, אני איה עמוכם בגול הזו. והרמב״ם מעריך במוי נבוכים במשמעות השם הזה. הרמב״ם מפרש, אין שינוי אצל הקודש ברוך הוא, איה אשר איה. והרמב״ם אומר, יש רק דבר אחד בכל היקום שקיים, כי הוא קיים. הוא קיים בגלל שאי אפשר שלא יהיה קיים, וזה הקודש ברוך. כל הדברים האחרים קיימים בגלל סיבה מסוימת. כל הדברים האחרים קיימים כי מישהו החליט שיהיו קיימים. רק הקודש ברוך הוא קיים כי הוא קיים, כי אי אפשר שלא יהיה קיים. וכך הרמב״ם מפרש את עומק ופשטות כוונת השם הזה. הפירוש המעניין והמרתק ביותר זה פירושו של הרשב"ם, שהרשב"ם בפירושו לתורה מצפין בלשון אטבש. והוא כותב קטע היחיד ברשב"ם, קורא פירושו לתורה, שפתאום הוא עובר להשתמש בלשון אטבש, והוא כותב אין מגלן אלא צנועים. ואני לא יודע מה הסוד הגדול הזה שהוא נרתע מלפרש בלשון עברית פשוטה, אלא הצפין את הפירוש בלשון הדבש, ומכיוון שכל אחד יכול לקחת את ולפנח, אז אין לי בעיה לעשות את זה במקומכם. והרשב"ם כותב שהשם א' ה' ויוד ה' הוא בעצם כמו יוד
K, Vav K, Pa'ad Bash, Alef Yud מתחלפים. והרשב"ם אומר שהשם הזה הוא שם הוויה, אותו שם. אלא כאשר פלוני מדבר על אלמוני, הוא אומר, הוא יהיה שם. כאשר אדם מדבר על עצמו, הוא אומר, אני אהיה שם. אז אהיה ויהיה, זה בעצם אותה תיבה, אותה מילה, אלא בהטייה אחרת. כשאנחנו מדברים על אחר, אנחנו אומרים יהיה. כאשר אדם מדבר על עצמו, הוא אומר אהיה. אומר הרשב"ם, רק פעם אחת בהיסטוריה, מישהו עז לשאול את הקדוש ברוך הוא, מה השם שלך? איך קוראים לך? ולכן הקדוש ברוך הוא אומר אהיה. כי בכל המקורות האחרים בתנ"ך, אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא ולא קורא לעצמו. אף אחד לא העיז לשאול אותו, תגיד בבקשה, איך קוראים לך? רק משה רבנו. אז בעצם אהיה ויהיה, זה אותו שם. והוויה, לאוסד לבוי, יהיה י' כ' י' כ' ולא י' כ' ו' כ'. ולכן הרשב"ם אומר שזה אותו שם. כאשר הקדוש ברוך הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, מה שמו? מאומר עליהם, קדוש ברוך אומר את השם הזה, אבל זה בעצם שם הוויה. ושם הוויה הוא שם שכל כולו רחמים, והקדוש ברוך הוא מתכוון לומר לבני ישראל, עם כל הסבל של גולס מצרים, קדוש ברוך הוא נמצא איתם ואוהב אותם ומרחם עליהם ומבטיח לגאול אותם מתחס סבלויס מצרים. אז אלה מקצת הפירושים שנאמרו על ידי רבסינו ראשוינו בשם הזה שלא מופיע בשום מקום אחר. ויאמר אוי אלוקים אל מוישה כה יאמר בני ישראל, השם אלוקי אבותיכם אלוקי אברהם אלוקי יצחק ואלוקי יעקב ושלחני אליכם זה שמי ליואל וזה זכרי לדויו דויו. אז מלבד השם, אומר הקדוש ברוך הוא, הם ירצו לדעת את שמי, תגיד להם את שמי, אבל מה שיותר חשוב, שאני אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, אבל אני אלוקי אבותיכם. לך והוספתו וזקני ישראל ואמרתו עליהם, השם אלוקי אבותיכם נראו אליי, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, להם הפקוד פקדתי אתכם, ושעשו לכם במצרים. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך, תחזק את רוחם של בני ישראל, ותאמר שאלוקי אבותיכם, אלוקי האבות הקדושים נגלה אליי, פקוד פקדתי אתכם ושעשו לכם במצרים. אז במיכס אושו, בסיכס, כתבתי פירוש לפני הרבה שנים. שני הפסוקים האלה שציטטתי זה אתה. יש ביניהם שוני. פוסק תזבוב, ויאמר אוי אלוקים אל מוישה כה יאמר לבני ישראל, השם אלוקי אבותיכם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב שלחני אליכם. בפסוק הזה הקדוש ברוך הוא מייחד את שמו לחוד. לחוד על אברהם, לחוד על יצחק ולחוד על יעקב, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. פסוק ט"ז שבא אחר כך, לך והוספתו את זקני ישראל ואמרתו עליהם, השם אלוקי אבותיכם נראו אליי, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, ביחד. לאמר, פקדתי אתכם ושעשו לכם במצרים, וכתבתי בדרך דרוש, בדרך רמז. בו במציע פ"ה יש סיפור פלאי שמספרים חז"ל, שאליהו הנביא היה מגיע לכל יום לבית מדרשו של רבי, של רבנו הקודש, ללמוד תורה. יום אחד הוא לא הגיע. למחרת כשהוא מגיע, רבי שואל אותו, איפה היית אתמול? איזה ראש ישיבה היום יעז לשאול בוכה בישיב וגידוי לו, איפה היית אתמול? והוא לא יענה לו אפילו. מסתובב, מסתכל לכיוון השני, ולא יתקרב אליו שישה חודשים. אבל רבי היה רשיב אחר. הוא יודע שזה אליהו הנביא, שואל אותו, איפה היית אתמול? איפה היית בשיעור? אליהו הנביא אומר, מגלה לו סוד, ירש חודש. ויש לי תפקיד בשמיים, לפני שאני מגיע לישיבה, אני מאיר את אברהם, נוטה לו ידיים ומתפלל, אני משכיב אותו, מאיר את יצחק, נוטה לו ידיים, מתפלל, משכיב אותו, כך יעקב. אתמול היה ראש חודש, אלנגה דוונן, הלו, קריאס התורה.
עד שכל אחד גמר להתפלל, כבר עבר כל היום. אומר רבי, אז למה לא עמדת את שלושתם ביחד? שיתפללו ביחד, היית חוסך זמן. היית מגיע לסייד השני, כך שואל רבי. ואז אליהו מגלה לו סוד, הוא אומר, אין לי רשות. כאשר 13 עובס יתפללו ביחד, יובו יגויו. זה היה הגאולה שלהם. ועדיין לא הגיע הזמן. ולכן אין לי רשות להעמיד את אותם שיתפללו ביחד. זה סוד שגילה אליהו הנביא לרבנו הקודש. השני הפסוקים האלה, הפסוק הראשון מתייחס לגאולה העתידה. זה שמי ליהולם וזה זכרי לדור דור. ולכן בפסוק הזה כתוב אלוקי אברום, לחוד אלוקי יצחוק ואלוקי יעקב. פוסק תזיין מסתיים פוקד בוקדתי אסכם וסעוסו לכם במצרים. על הגאולה הזו כבר עמדו ביחד האובס והתפללו ביחד, ולכן כתוב אלוקי אברום, יצחוק ויעקב ביחד. ולכן גאולה זו כבר מובטחת. עליה האובס כבר עמדו ביחד והתפללו ביחד, ולכן פוקד פוקדתי אסכם וסעוסי לכם במצרים וקרויבו גאולה אסכם לבוי. אז אני לא יודע איפה אליהו הנביא לומד היום. בקולל שלי כמדומני שלא ראיתי אותו. אבל מן הסתם הוא בא לאיזשהו בית מדרש ללמוד גם היום. והבה נקווה שבראש חודש שבט הבוא עלינו לטויבו, אליהו הנביא כבר יוכל להגיע לבית המדרש, כי כבר תינתן לו הרשות להעמיד את שלושתם ביחד, ושתפללו ביחד, ונזכה בקורא ביומנו, לגאולס אוילום, לביאס גואל צדק, במהרו ויומנו, אמן.